שבוע טוב ומבורך. אנחנו נפגשות ביחד בסדרה של תודעה פתוחה. ללמוד, לפתוח, לחיות את המעבר. היום בעזרת השם את מקבלת כלי מדהים משנה חיים. הכלי מיועד לכלה לפני מקווה, לאישה שמאוד רוצה להיפגש עם בעלה עמוק עמוק, לרווקה שרוצה להצליח להכין את עצמה למפגש עם החתן. אז הנה הכלי, כלי לניקוי פנימי. משפט ראשון, תכתבי, אני משחררת מגופי. ותפרטי את כל הדברים שאת צריכה לשחרר מהגוף שלך כדי להגיע לקרבת אמת עם בן זוגך. קשרים קודמים, ריחות, מכות אולי, צעקות, כל מה שנחווה בגוף וצריך שחרור כדי להגיע לקרבה. משפט שני, אני משחררת מחיי. תכווני, תבדקי מה את זקוקה לשחרר מהחיים שלך, איזה סיפורים, כדי לאפשר מרחב נקי, מרחב טהור, לך ולבעלך, בעזרת השם. משפט שלישי, אני משחררת בעזרת השם מליבי. איזה רגשות את צריכה לשחרר מהלב שלך, לנקות, לסלוח, זיכרונות, פגיעות, מה שיש שם לנקות, לנקות ולשחרר, כדי שתוכלו להגיע לקרבה מדהימה. משפט רביעי, אני משחררת ממוחי. ותפרטי, איזה מחשבות או תפיסות על זוגיות, או על גברים, או על איך מביעים אהבה. כל מה שצריך להשתחרר ולהתנקות, אז תשחררי בעזרת השם. ולמטיבות לכת, משימה נוספת, אחרי שעשית את הניקוי, לכי אל הבעל ותשאלי אותו בזמן מתאים, האם יש משהו שאם אני אשחרר אותו, יהיה לנו יותר טוב ביחד שלנו? אם יש משהו כזה, אני אשמח לשמוע ולשחרר כדי שיהיה לנו יותר טוב ביחד. ואני מברכת אותך, ואני בטוחה שכשתעשי את השחרור הזה ואת הניקוי המקווה הזה, יהיה לכם מתוק, יהיה לכם מדהים, יהיה לכם קרוב. ברכת השם תהיה עליכם, ממש והרסתיך לי באמונה והרסתיך לי לעולם. בעזרת השם, עד 120. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.